פוקימון בריליאנט דיימנד אנד שיינינג פרל מביאים את דור 4 של פוקימון לקדמת הבמה אחרי שנים רבות שסינו קונפירמד היה רק בגדר מים. הרימייקים מצאו איפה עוד ניתן לטש יהלום ולהבריק פנינה, כמעט בכל אספקט של המשחק. אני דיני גיימרספק, וזוהי הביקורת שלנו לפוקימון בריליאנט דיימנד אנד שיינינג פרל. את הביקורת כתב תומר, גם הוא מגיימרספק. פוקימון בריליאנט דיימנד אנד שיינינג פרל מתרחשים במחוז סינו, שעל פי האגדות היה המחוז הראשון שנוצר בעולם הפוקימונים. כמו כל משחק פוקימון בסדרת המשחקים הראשית, תבחרו מבין שלושה פוקימונים התחלתיים ותצאו למסע לתפוס את כולם. הטיול בעולם מרגיש הרבה פחות לינארי ממשחקי פוקימון אחרים. אמנם, הסדר בו תוכלו לאתגר את המכונים הוא קבוע, אבל תוכלו ללכת גם לכיוונים אחרים ולגלות שניתן לחקור חלקים נרחבים מהם, למרות שהם לא בציר הראשי של המשחק. במשחקי העבר, היו לכם התקפות HM, שהייתם צריכים ללמד פוקימונים כדי להתקדם ממקום למקום, וזה די המקביל. הפעם, הכל מובנה בתוך הפוקאץ', שעון פוקימונים שאתם מסתובבים איתו. בכך, אתם עדיין נהנים מלמד המטרואידווניה שמאפיין את ההרפתקאות במשחקי פוקימון, מבלי שזה יגביל לכם את ההתקפות ובניית הקבוצה. במהלך המשחק תהנו ממגוון רחב של פעילויות נוספות. תפנקו את הפוקימונים שלכם ממגוון פופינס מעשי ידיכם, תשתתפו בתחרויות אופי ויופי, וכמובן, כמו כל משחק JRPG טוב, תוכלו להשקיע את הזמן שלכם בדייג. לאורך המשחק תלמדו להכיר את טים גלקטיק, הצוות רוקט של דור 4. מדובר בחבורה שמתמקדת במטרה חשובה יותר מעולם הפוקימונים, היקום כולו. מבחינתם, יש ליצור מחדש את היקום, ולעזל התוצאות. כרגיל, הם יפסו על ידיכם, ילדים בני 10 שיודעים להרכיב צוותי פוקימונים טובים יותר מחבורת האזויים עם התסרוקות המשונות. כמו משחקים רבים בסדרה, תוסיפו את הפוקימונים שתפגשו לצוות שלכם. תאמנו אותם על ידי קרבות מול פוקימוני בר ומול מאמנים בדרך. בגלל שהקרבות הללו לרוב די משעמים ומרגישים מיותרים, אולי תשמחו לשמוע שיש לא מעט מאמנים שתוכלו לעקוב בדרככם ולא להיחם בהם כלל. באופן כללי, הקרבות במשחק לא מאתגרים בכלל, אבל יש כמה נקודות שכדאי לגעת בהן. ראשית, מנהיגי המכונים חכמים יותר הפעם. לא ברמה שתגרום לכם לגרד בראש, אבל גם לא טיפשים גמורים שיודעים רק לרפא את הפוקימון שלהם מדי פעם. המאמנים בליגה הם, ובכן, בליגה אחרת לגמרי. בשונה מהרבה מהמשחקים האחרונים בהם לא הורגש אתגר אמיתי לאורך כל המשחק, המאמנים בליגת הפוקימונים של פוקימון בריליאנט דיימנד אנד שיינינג פרל נתנו בראש עם מהלכים שרואים להיות בזירה התחרותית והעלו חיוך על השפתיים. מדובר על התקדמות די משמחת שחבל שלא יושמה גם מוקדם יותר במשחק. בנוסף, הקרב האחרון בליגה היה הקרב שבאמת היה צריך לעצור ולחשוב בו, דבר שהיה חסר מאוד במשחקי פוקימון לאחרונה. גם כשתסיימו את הליגה, זה לא אומר שסיימתם לעשות הכל. יש לא מעט תוכן פוסט גיים שתוכלו לשחק בו, חלקו חדש מהניילונים. הרימיקים מגיעים עם הרבה ליטושים שנעשו כמו שצריך, והראשון שדבר עליו הוא אזור האנדרגראונד. בשונה מהגרסה הקודמת שלו, באנדרגראונד החדש תוכלו למצוא גם מגוון גדול של פוקימונים שלא תוכלו למצוא במקומות אחרים. המגוון והרמה בהם תמצאו את הפוקימונים יעלו ככל שתשיגו יותר תגי מכון. דבר חשוב מאוד בהתחשב בכך שדור 4 מציג מגוון די מוגבל של פוקימונים חדשים. למשל, כמעט ואין פוקימוני אש, אבל תוכלו למצוא פוקימוני לחימה בשפע. באנדרגראונד תוכלו גם להקים בסיס סודי ולאתר אותו בפסלים שיעזרו לכם למצוא סוגי פוקימונים שונים בסבירות גבוהה יותר, ולמצוא אוצרות רבים שישמשו אתכם גם מעל לפני השטח. רק תיזהרו, השיטוט שם מאוד ממכר. המפתחים בחרו לשמור על הייצור המקורי, ולכן ברוב המשחק הדמות שלכם מיוצגת על ידי דמות צ'יבי חמודה. מצד שני, בקרבות עיצוב הדמויות דומה מאוד למשחקים האחרונים בסדרה. ממש הטוב משני העולמות. החידוש הגרפי מעולה, העולם נראה חי וססגוני, ויש גם אזורים מסוימים שבהם הצליחו לתת תחושת עומק מעולה. בואו לא נשכח את אחד הדברים שמאפיינים את משחקי פוקימון, המוזיקה המעולה. כל המנגינות קיבלו עיבודים מוצלחים מאוד, והפעם, הפסקול של דור 4 נשמע ג'אזי יותר מתמיד. כמובן, פס הכל משלב גם סגנונות מוזיקליים אחרים, אבל אי אפשר להתעלם מ... חשובים לא פחות הם הדברים הקטנים שמעמידים את דור 4 בקומה אחת יחד עם הדורות האחרונים של פוקימון. הגריינד שהיה אופייני בדורות הראשונים ירד משמעותית בזכות ה-Experience Share. הוסיפו את מערכת החיבה, או אם אתם מכירים ה-Affection, שיכולה להיות ההבדל בין פוקימון מעולף לפוקימון בועט, שינצח כנגד כל הסיכויים. וכמובן, כמו שציינתי קודם, הורדת הצורך בפוקימון יהודי להתקפות HM.
לאורך כל המשחק תוכלו לקחת חלק ברוב הפעילויות של המשחק, כמו קרבות, תחרויות והחלפות. והכי חשוב, בילוי באנדרגראונד, יחד עם החברים שלכם, אונליין. ולרוב, זה יהיה באופן די פשוט ואינטואיטיבי. בין אם שיחקתם המשחקים המקוריים ובין אם לא, אם אתם חובבי הז'אנר, המשחק הזה הוא כנראה בשבילכם. נזכיר שזה גם זמן מעולה לשחק בו, כי עוד כמה חודשים יגיע אלינו פוקימון לג'נדס ארקיוס, שמתרחש גם הוא במחוז סינו. אם כי בתקופה עתיקה יותר, בה הוא נקרא היסוי. בשורה התחתונה, המשחק פוקימון בריליאנט דיימנד באמת מבריק כשמו, ולשחק בו הייתה חוויה טובה מעבר למצופה. וזהו, זו הייתה הביקורת שלנו למשחקים פוקימון בריליאנט דיימנד and Shining Pearl. מקווים מאוד שנהנתם לשמוע מה חשבנו, ונשמח לשמוע מה אתם חושבים על המשחק בתגובות. אז זהו, נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי!